שאני מאחלת לכם חג שמח ומועדים לשמחה, בואו נחזור חודשיים אחורה ותכף תבינו למה. לפני חודשיים בערך נערך טקס קטן ומעניין של חתימת אמנת האחדות בהשתתפות יקירי ירושלים, משפחות של חיילים שנפלו במלחמת חרבות ברזל ואורחים נוספים. את האירוע יזם עורך דין יהודה זרצקי, יקיר ירושלים בעצמו, שלקח על עצמו לבנות את גשר האחדות בישראל ובתפוצות. ולמה נזכרתי בזה עכשיו? כי חיילי משמר הגבול שנכחו שם הזכירו לנו כמה טוב בעיר שלנו וכמה זכות יש לנו להודות על שאנחנו פה, ואיזה מזל שאני פה. קוראים לאנן סעידה, 13 שנות שירות בירושלים, אני לא זזתי מהמקום הזה. יש איזשהו משהו במקום הזה שפשוט מושך אותי ומשאיר אותי פה במקום, ולדעתי זה פה האנשים והלוחמים מהמגוון שאנחנו רואים פה. הנה עוד דבר טוב שקרה פה. מרתון ירושלים עבר אמנם, אבל היות שטרם סיפרתי עליו אז הגיע הזמן. היה כיף, זה קודם כל. כבר ב4 ומשהו לפנות בוקר רצתי את ריצת הבוקר שלי בגן סאקר וצפיתי בהכנות מקרוב, תראו קצת תמונות. אפילו הגעתי לקו הסיום ראשונה, ניצחתי, כן? חזרתי מאוחר יותר להמוני אנשים, אווירה טובה ואנשים טובים. פגשתי כאלה שהגיעו במיוחד לעיר הקדושה ושיבחו והיללו אותה למרות שהם לא מכאן. אין על ירושלים, ירושלים מיוחדת, מדהימה וצבעונית ומאורגן מאוד יפה. מצטערים תל אביבים, אבל אנחנו... אין עלינו. פגשתי חברי מועצה ועוזרים מיוזעים, פגשתי הרבה ירושלמים שעובדים באגף הספורט בעירייה, כולם ככולם ציינו, ללא ששאלתי בכלל, שהם עובדים באגף שהכי כדאי לעבוד בו, והם נהנים מכל רגע. אז אם אתם רוצים לעבוד בעירייה, יש אגפים שכדאי לעבוד בהם. אז כל הכבוד לאריאל הרג'ואן ולכל האנשים שאני לא זוכרת את שמם כעת, ועמכם הסליחה, וכמובן לראש עירייתנו שרץ בכבודו ובעצמו ביחד עם כל רמ"ח איבריו ושס"ה גידיו. שאפו. היה משהו, אין כמו ירושלים, אין כמו לרוץ בירושלים, ללכת בירושלים. את רואה, 40,000 רצים ורצות הגיעו לכאן. פינה חדשה בסיכום כבר לא שבועי שלנו. דש לענבל סיטון האהובה והבלתי נשכחת שנכחה שם, דש לדן שושני היקר ולאריה סופר ששמעתי שהוא רץ אך לא זכיתי לראותו. בקיצור, צריך להתחיל תוכנית דשים. מי רוצה למסור דש ולמי? שלחו לי.